אני אימא לילדים פה, אימא לילדים. כמה ילדים שאומרים? ארבעה, וואו, מדהים. אה, הם פה? זה הילד שלך? את צוחקת עליי. קום רגע אחי, אתה נראה מילואימניק, אתה הילד שלה? לא נעים, את תראית יותר צעירה ממנו, כפרה עליך, את תראית מעולה. זה אבא, לא נראה טוב, אבל אתה, מה? זה יצא ממך? עם תפרים. וואו, איזה 18 שעות חדר לידה על הסבל הזה. אוהבת אותו, אבל קרא אותי. תעמוד רגע, אחי. אחי, אתה, אחי, כפרה עליך. זה מתקין דלתות, בוא תראה איזה יד. זה מתקין דלתות. איזה, אחי, שייפת לי את היד. אחי, הוצאת לי דם, באמא שלי רגע. אתה סוס? את אשתו? יא, איזה יפה, איזה מדהימה. אתם לא מתאימים. מה אתה עושה בחיים עכשיו בעבודה? לומד? אוקיי, מה לומד? אחי, מצחיקו לזה. בניית ציפורניים.